שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי מספר שיעורים שראינו, משפטים, הוכחות ותיאוריה, הגיע הזמן לעצור טיפה ולתרגל את הנושא. אחרי זה, נמשיך עם התיאוריה. אז בואו נתחיל. תחילת תזכורת כרגיל, V מרחב וקטורי נוצר סופית, בסיס זו קבוצה בלתי תלויה לינארית, ופורסת את V. המימד מסומן Dmv, וזה מספר האיברים בבסיס. והנה המשפטים שראינו עד עכשיו. V מרחב וקטורי ממימד N, אנחנו כבר יודעים את המימד שהוא N, חישבנו אותו אז. יותר מ-N תמיד תלויים, פחות מ-N לא פורסים, N בתל הם בסיס, N פורסים הם בסיס, ואם יש לי W תת מרחב של V, אז המימד שלו תמיד קטן או שווה מהמימד של V, ושוויון יתקיים, אם ורק אם המרחבים שווים. עכשיו, בואו נפתור תרגילים. הרגילים. אז הנה התרגיל הרגיל הראשון. W יהיה הספן של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. זהו תת מרחב של R3. השאלה שלנו, האם W שווה ל-R3? אז הנה הפתרון. אני יודעת שאם W הוא תת מרחב של R3, אני צריכה לבדוק מה המימד של W. אם המימד יצא 3, אני אטען ש-W זה כל R3. ואם המימד יצא פחות משלוש, הוא יהיה מרחב ממש של R3. איך נדעת המימד? נשים את הוקטורים כשורות מטריצה ונבדוק תלות על ידי דירוג. אז הנה המטריצה A. אהה, שימו לב שכשאני שמה את 1, 2, 3 בשורה, 4, 5, 6 בשורה, 7, 8, 9 בשורה, אני מקבלת את הדוגמנית. אז מה אנחנו צריכים לעשות? לדרג. את זה היא כבר עושה לבד. והנה מה יוצא אחרי הדירוג. כרגיל, את הדוגמנית, אנחנו תמיד נדרג לקנונית, גם אם לא צריך. 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, 0, 0, 0. מה קרה? התאפסה שורה. זה אומר שהמימד של w קטן ממש משלוש, כי נשארנו עם פחות משלושה וקטורים. ולכן w לא שווה ל-R3. בזה ענינו על השאלה, האם w שווה ל-R3? לא, הוא לא שווה. אבל בואו נראה עוד קצת. אנחנו יודעים שהקבוצה שנשארה בסוף, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, פורסת את w. היא גם בלתי תלויה לינארית, כי אלו שני וקטורים שהם לא פרופורציונליים, ולכן זה בסיס ל-w. ועכשיו אני יודעת שהמימד של w שווה ל-2. המרחב הנפרס על ידי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, הוא תת מרחב של R, 3, שמימדו 2. הנה סעיף ב' אנחנו מחפשים וקטור v ב-r3, שאם נוסיף אותו ל-s, לקבוצה שלנו, נקבל קבוצה פורסת ל-r3. אז הנה איך נפתור את זה. אנחנו יודעים שהמימד של r3 הוא 3, ולכן כל שלושה וקטורים בלתי תלויים ב-r3 הם בסיס. רגע, אבל לא דיברו איתנו על בלתי תלויים, דיברו איתנו על פורסים. אה, אבל אם אנחנו יודעים שהם שלושה בלתי תלויים... והם בסיס, בפרט הם פורסים את R3, ולכן באמצעות תלות נוכל לענות גם על פריסה. אז מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים וקטור ב-R3 מהצורה ABC, שאם נוסיף אותו כשורה שלישית למטריצה 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, נוסיף ABC, נקבל שלושה בלתי תלויים. מאוד קל לראות איך לעשות את זה. יש לי איבר מוביל במקום הראשון, יש לי איבר מוביל במקום השני, כל מה שאני צריכה זה איבר מוביל במקום השלישי. למשל, אנחנו יכולים לבחור את 001, וזה ייתן לנו שלושה וקטורים בלתי תלויים, הם מהווים בסיס ל-R3, ולכן הם מהווים קבוצה פורסת של R3. הנה התרגיל הבא. הפעם יש לנו את W, איבר כללי, של איזשהו מרחב וקטורי ב-r2x. איך נראה האיבר הכללי? יש לי פה שני אלפא ועוד בטא ועוד גמא x בריבוע, ועוד אלפא פלוס בטא מינוס גמא x, ועוד בטא פלוס גמא, כפול אחד כמובן. אלפא, בטא וגמא הם ב-r. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא בסיס ומימד ל-w. אז הנה הפתרון. אנחנו נשים לב, כאמור, שזה שייך ל-r2x. המרחב w מוכל ב-r2x, ולכן המימד שלו לכל היותר 3. למה 3? כי זה המימד של r2x, ומימד של תת מרחב קטן או שווה מהמימד של המרחב כולו. אז איך נמצא בסיס? נחפש קבוצה פורסת על ידי הוצאת סקלארים, הנה האיבר הכללי, נוציא אלפא, ביתא, גמא, הוצאנו אלפא, קיבלנו. שני x בריבוע מפה ועוד x מפה ואין לנו איבר חופשי, נוציא בטא, נקבל x בריבוע מפה ועוד x מפה ועוד אחד מכאן, וכשנוציא את גמא נקבל x בריבוע מינוס x ועוד אחד. ולכן w הוא הספן של שלושת הפולינומים האלה, אלה שלושת הפולינומים שפורסים את w. אבל קבוצה פורסת לא מספיק, עכשיו אנחנו רוצים לבדוק תלות. לכן נשים במטריצה את המקדמים ונדרג. אז הנה המקדמים, 2, 1, 0, זו השורה הראשונה, 1, 1, 1, שורה שנייה, ו-1 מינוס 1, 1, השורה השלישית. מדרגים, אני כמובן דירגתי מראש, והנה מה קיבלנו. קיבלנו 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. מה אנחנו לומדים מזה? אנחנו לומדים שהקבוצה הפורסת היא גם בלתי תלויה, לא התאפסה שורה בדירוג, ולכן היא בסיס ל-W. אם כך, שני, שלושת הפולינומים שהיה לי בקבוצה הפורסת, הם בלתי תלויים לינארית, ולכן הם גם בסיס ל-W. וכמובן שיש פה שלושה, ולכן המימד יוצא שלוש. אהה, גדולנדה צודק. אם המימד של w הוא 3 והוא תת מרחב של r2x, שגם המימד שלו הוא 3, מה אמר לנו המשפט? שוויון קיים אם ורק אם תת המרחב שווה למרחב כולו. כלומר, w שכתוב כאן בצורה מאוד מאוד מוזרה, זה בעצם כל r2x, המרחב כולו. תודה רבה על ההערה החשובה. והנה תרגיל 3. הפעם יש לי שני תתי מרחבים, של המטריצות 2 על 2 הממשיות, איך אני יודעת ממשיות? ברור, ABC שייך ל-R. אז אנחנו נמצאים ב-R2-2, מטריצות 2 על 2 ממשיות. אנחנו רוצים למצוא בסיס ומימד לחיתוך, כלומר ל-W חיתוך U. אז מה אנחנו עושים? נשים לב שהמימד של W הוא 2. למה המימד של W הוא 2? מאוד קל לראות, יש לי פה שני אפסים, מוציאים A החוצה, B החוצה, מקבלים שתי מטריצות, באחת מהן פה יש אחד פה 0, בשנייה 0, 1, שתי מטריצות לא פרופורציונליות, המימד יצא 2. אבל לא לשכוח ש-W חיתוך U הוא תת מרחב של W, ולכן מימד תת מרחב הוא לא יותר ממימד המרחב כולו. המרחב כולו כאן הוא W. כי אנחנו מסתכלים על w חיתוך u כתת מרחב של w, עם w ממימד 2, מימד החיתוך לכל היותר 2. תראו כמה הרבה אנחנו יודעים עוד לפני שהתחלנו לעשות חשבונות. עכשיו נסתכל על האיבר הכללי של החיתוך. איך הוא ייראה? אני אקח את האיבר של w, שהוא מאוד פשוט, ואני אאלץ אותו להיראות כמו האיבר של u. מה זה אומר? ב-U, B ו-C, שני הרכיבים בשורה השנייה, יכולים להיות כל דבר. אבל אצלי הם כבר 0. אז אם מפה הם כל דבר, ופה הם 0, הם יישארו 0. עכשיו, כאן יש לי AB, AB פירושו, שורה ראשונה, שימי מה שאת רוצה, זה ב-W. אבל ב-U, אומרים לי A, 2A. כלומר, הרכיב במקום ה 1 2 שווה לפעמיים הרכיב במקום ה 1 1. אם כך, B חייב להיות שווה לפעמיים A. במילים אחרות, האיבר הכללי של החיתוך הוא A2A0,0. עכשיו, האיבר הזה נראה גם כמו ב-U וגם כמו ב-W. זהו, מכאן ההמשך פשוט. אם נוציא את A החוצה, נקבל שהחיתוך הוא הספן של 1,2,0,0. הקבוצה 1,2,0,0 היא בלתי תלויה, מטריצה אחת שהיא לא מטריצת האפס, לכן היא בתל, והיא פורסת את החיתוך, ולכן קיבלנו שזה בסיס לחיתוך, ואם זה בסיס לחיתוך, אז המימד יוצא אחד. זהו, מצאנו גם בסיס וגם מימד ל-W חיתוך U. ובואו נראה עכשיו את הקשר שיש בין כל תתי-המרחבים האלה, U ו-W והחיתוך, ואפילו הסכום, ביחס ל-V. אז בואו נסתכל. הנה המרחב V, זה המרחב הצהוב שאתם רואים, הגדול פה בחוץ. עכשיו יש לנו פה תת מרחב W, הנה הוא, בכתום, תת מרחב בתכלת טורקיז, שזה U, וכמובן שהשטח האפור נמצא גם ב-W וגם ב-U, ולכן זה החיתוך. עכשיו תסתכלו. 0 נמצא גם ב-U וגם ב-W, לכן הוא בחיתוך. 0 מוכל ב-U חיתוך W. וקטור ה-0 שייך, אבל סימנו את זה כקבוצה ולכן זה מוכל. אז 0, הקבוצה שמכילה את וקטור ה-0, או מרחב ה-0, מוכל ב-U חיתוך W. אבל U חיתוך W מוכל גם ב-W וגם ב-U. רגע, גם U וגם W מוכלים במרחב הסכום ב-U ועוד W. ו-U ועוד W מוכל במרחב V. עכשיו, כשאנחנו רואים את קשרי ההכלה, אנחנו יודעים מימד של תת-מרחב קטן או שווה ממימד המרחב כולו. מעולה. אז בואו נראה עכשיו איך זה בא לידי ביטוי במימדים. מרחב האפס, מימדו הוא אפס. ראינו את זה בשיעור קודם. אז, המימד של מאחר ומרחב ה-0 מוכל ב-U חיתוך W, המימד של U חיתוך W גדול או שווה מ-0. רגע, אבל החיתוך מוכל ב-U וב-W, ולכן המימד שלו קטן או שווה מהמימד של U וגם מהמימד של W. רגע, אבל U ו-W מוכלים ב-U ועוד W, ולכן המימד של U וגם המימד של W, שניהם קטנים או שווים למימד הסכום. רגע, אבל הסכום מוכל ב-V, ולכן המימד של הסכום קטן או שווה מהמימד של V. ההכלה גוררת שהמימד קטן או שווה. נכון, אנחנו לא רואים בציור שלנו את המרחב U ועוד W. בואו נוסיף אותו. הנה V, הנה W, הנה U, והנה החיתוך. איפה לדעתכם נמצא U ועוד W? לפי קשרי ההכלה, אני יודעת, u ו-w מוכלים ב-u ועוד w, ולכן הנה איך זה נראה. u, w, וכמובן גם החיתוך, מוכלים ב-u ועוד w. ושימו לב ש-u ועוד w מוכל ב-v, הוא לא חייב להיות שווה לו. אם במקרה המימד של הסכום יהיה שווה למימד של v, אז נוכל לומר שהסכום שווה ל-v. האם זה חייב לקרות? לא, זה תת מרחב, זה לא בהכרח המרחב כולו. עכשיו רק נשאלת עוד השאלה, איך נמצא את המימד של הסכום? ובזה אנחנו נעבוד בשיעורים הקרובים. זהו חברים, תודה רבה לכם, ניפגש בשיעור הבא.